בקשר ללא יודע ששאלתי בפייס. מה השאלה? לא יודע בפייס. מה השאלה? למשל אם אני מרצה, אני לא יודעת את האמת. אוקיי. ואז אני עוברת בדלת או בקיר, אז אני מבדילה שזה דלת. אפילו שאני לא יודעת את האמת. אוקיי. אבל אם נגיד ששאלתי מישהו שם בפייס את השאלות, אז לא מי אמר לי שאני כן יודעת אם אני שואלת. בואי אני אסביר לך ותראי אם הבנת או לא, אוקיי? יש חוויה של ידיעה ויש חוויה שלא יודעת. אם היית בחדר ולא היית יודעת שום דבר, לא היית יוצאת בדלת, כי את לא יודעת שזה דלת. אם לא היית יודעת שום דבר. עכשיו, בן אדם שלא יודע שום דבר, הוא לא יכול לשאול שאלה. הוא לא יכול לתת תשובה, הוא לא יכול לעשות שום דבר, נכון? הוא אפילו לא יכול לשאול האם אתה יודע או לא יודע. לא... אם את כל כולך לא יודעת כלום, אז את לא יכולה לעשות שום פעולה, את לא יכולה לחשוב אפילו שום מחשבה. מה זה אומר לך? כאילו, מה חסר לך ב... אבל בכל זאת, אני יוצאת מהדלת ולא מהקיר. נכון. אני שומעת אנשים אומרים, אני נגיד שומעת מה שאתה אומר ומה מישהו אחר אומר. אוקיי. ואז כן יש לי איזה, כנראה שכן יש לי איזה ידיעה. יש לך ידיעה חלקית. כן. אוקיי. אז מה זה לא לדעת באמת? לא לדעת באמת, אז אני לא יכולה לתפקד. אני אסביר לך מה זה נקרא לא לדעת באמת. אז אני לא אתפקד. אז את שואלת מה זה נקרא לא לדעת באמת. אני אסביר לך, אז אני אסביר לך. אני חושב שצריך כאלה פושים לדעות. אנחנו מדברים על המושג לא לדעת. מה זה נקרא לא לדעת בשלמות? נכון, זו השאלה. בין יתר. בוא נסביר. אז תראי, בסוף בקצה אין הבדל בין לדעת ללא לדעת. בקצה תמיד אין הבדל. עכשיו, מה זה אומר בפועל? אצלך, יש דברים בחיים שאת יודעת, ויש דברים שאת לא יודעת, נכון? נגיד, את יודעת שאם יקרבו אלייך אש, זה ישרוף אותך. אז את נגיד חוששת מזה, כי את לא רוצה שזה יקרה לך, אבל יש דברים שאת לא יודעת, אז את לא מפחדת מהם. נגיד שיש מחלות שאת לא יודעת שקיימות, אז את לא מפחדת, כי את לא יודעת שהן קיימות, נכון? עכשיו, בחיים יש דברים שאת יודעת, את יודעת שאת פה, ואת יודעת מה קורה פה, אבל את לא יודעת מה קורה במקום אחר. עכשיו, בשלמות, כאילו, את אמורה להגיע לחוויה. את כרגע עושה הבדלה בין מה שאני יודעת למה שאני לא יודעת. זאת אומרת, אני יודעת את השם של בעלי, אני לא יודעת את השם שלו. עכשיו, נגיד, אומרים לך את המילה שולחן, את אומרת, אני חובה שאני יודעת מה זה. ואם אומרים לך איזה מילה בסינית, את חובה שאת לא יודעת מה זה, נכון? עכשיו, אם את נגיד... נגיד יגידו לך, את יכולה להכין ארוחת צהריים, את תגידי אני יודעת שאני יכולה. אבל אם יגידו לך, את יכולה לקפוץ למסוק, תגידי אני לא יודעת. נכון? יש אצלך הבדלה בין מה שאת יודעת למה שאת לא יודעת. עכשיו, מה שבסוף לא אמור להיות לך הבדלה בין מה שאת יודעת למה שאת לא יודעת. מה זאת אומרת? שימי לב, זה לא שבסוף את לא יודעת מה זה שולחן. בסוף את יודעת מה זה שולחן, ואת לא יודעת מה זה איזה מילה בסינית, אבל את לא מבדילה ביניהם. את לא יודעת להבדיל בין לדעת לבין לא לדעת. אני אסביר לך את זאת פעם. יש את השכל שבו אתה יודע דברים. יש את המקום של האין שכל שבו אתה לא יודע שום דבר, אתה לא יכול לחשוב על שום דבר, נכון? אבל עדיין בן אדם מבדיל בין מה שהוא יודע למה שהוא לא יודע. אבל בקצה האחרון, זה לא שאתה לא יודע שום דבר, זה אתה לא יודע להבדיל בין לדעת ללא לדעת. בן אדם הוא רואה טוב, הוא אומר הנה יש שולחן, הנה אין שולחן, נכון? בן אדם שלא רואה בכלל, הוא לא יודע אם יש או אין, נכון? אבל יש הבדלה. כי אם אתה לא רואה בכלל, אתה בחוויה אחת. כי אולי יש שני שולחנות, אולי אין שום שולחן, אולי יש פה, אולי יש פה. אבל אם אתה רואה, יש לך הפרדה. הנה שולחן, הנה אין שולחן. אבל בקצה האחרון, אין אצלך הבדל בין החוויות. אתה יכול להגיד, אני רואה שיש פה ופה אין, אבל בחוויה זה כאילו לא ראית. כאילו אתה לא יודע. את מבינה? זה חיבור של האחדות והנפרדות. מה הבנת, תסבירי? בסוף זה אחד. לא, אבל מה הבנת? מה זה אומר? מה הבנת? יש גם את... אני רואה גם את הנפרדות, וגם את האחדות ביחד, בסוף. בדיוק. אם נגיד בן אדם רואה... תסתכלו, זה בכל התחומים זה ככה. בן אדם נגיד
רואה בעין. את זה אני רוצה, בוא נגיד נדבר על רצון. בן אדם אומר, אני רוצה לחיות ולא רוצה למות. נניח. הוא יודע שהוא רוצה לחיות ולא רוצה למות, אבל יש דברים שהוא לא יודע מה הוא רוצה. עכשיו, אם אתה לא יודע מה אתה רוצה, נגיד שיש דברים שאתה לא יודע אם אתה רוצה את זה או לא, אז אתה לא יכול לפחד מזה. אם אתה לא יודע אם אתה רוצה את זה או לא, אתה לא יכול לפחד מזה. אבל בן אדם, אתה גם לא יכול להיות שמח מזה. אתה לא יכול לפחד, לא יכול להיות שמח. אני חושבתי לשאול, כאילו. אבל בן אדם עושה הפרדה. עכשיו, אם אתה יודע שאתה רוצה משהו, אז אתה גם תהיה שמח אם יתנו לך אותו, גם תהיה עצוב אם יקחו לך אותו, וגם תפחד שלא יקחו לך אותו. עכשיו, אם אתה לא יודע אם אתה רוצה משהו, אז אתה לא יכול לפחד, אתה גם לא יכול להיות שמח, אתה לא יודע. אין הבדל. לא, אין הבדל, יש לך את כל הרגשות כלפיו מורבבים, כי אתה אומר, אולי זה רע, אולי זה טוב, לא יודע. עכשיו, אבל בן אדם מבדיל בין מה שהוא יודע למה שהוא לא יודע. ולא לדעת שום דבר, זה לא אומר שאתה נמצא על האחדות, שאתה נמצא בה, אני לא יודע להבדיל בין שולחן לדלת. זה מה שנקרא אחדות שקרית, המפורסמת. לא לדעת שום דבר, הכוונה היא שאתה לא מבדיל בין החוויה של אני יודע לבין החוויה של אני לא יודע. זאת אומרת, אתה יכול להגיד אני רוצה את זה, ופה זמנית אתה חווה שאתה לא יודע אם אתה רוצה את זה. ואתה יכול להגיד אני לא יודע אם אני רוצה את זה, ופה זמנית אתה חווה שאתה גם רוצה את זה וגם לא רוצה את זה. מה? עוד פעם. בסוף אנחנו לא נמצאים על מוגדר. זה לא בסוף אין לך עדפה, זה בסוף אתה מעדיף ואין לך עדפה, בו זמנית. זה דבר מפוכו. את הבנת את זה? מה הכוונה בסוף? בסוף הכוונה שאם אתה מפתח את השכל שלך עד הסוף, זה הכוונה בסוף. מה הבנת? בוני, מה שקרה היום, שאני הרגשתי... רגע, זה הבנת? כן, בסוף, אבל זה לא בסוף. לא, לא, אני אומר על העיקרון, שתביני, בסוף זה לא אני לא יודעת שום דבר, זה אני לא יודע, ובו זמנית אני יודע. זה אין אצלך הבדל בין לדעת ללא לדעת. כן. בוא ניקח מה שקרה. הייתה לי תחושה שאני לא יודעת, אני ראיתי את הסרט עירת פלאדת. אוקיי. לא, מה קרה? למה זה קרה? זהו, כן. מה את אומרת? ראיתי את הסרט עיר אפלה, ממש הרגשתי שממש אני לא יודעת. מה את לא יודעת? שמה את לא יודעת? כלום, מה ששאלתי את עצמי, ראיתי שפשוט אני באי ידיעה. זה נקרא שאת ידעת. את ראית את הסרט עיר אפלה, ואת היית בחוויה של אני לא יודעת. אבל את ידעת שאת לא יודעת. את מבינה? את לא יכולת, כאילו אחרי הסרט את היית במוגדר של הלא יודעת. נכון? תסבירי. אני ידעתי שאני לא יודעת. זהו, זאת אומרת, אם היו שואלים אותך מה את חושבת, היית אומרת, אני לא יודעת. נכון. אבל את ידעת שאת לא יודעת, את הבדלת. את אמרת, אני לא יודעת. אני בא לא יודעת. יש לי פה שאלה. רגע, שאת אמרת? אבל אם באמת לא היית יודעת, אז היית יכולה להיות בשניהם. שואלים אותך, מה זה? שולחן. אבל את לא יודעת. הבנת, אבל זה שניהם. כי הסרט העביר אותך לחוויה של אני לא יודעת, וזהו. מה יש בסרט? בסרט שם יש נגיד על הקטע של הזיכרון, שאתה זוכר משהו, ואתה לא יודע, רגע, זה היה ככה, או שאני רק זוכר שזה היה ככה? אולי שתלו לי את הזיכרון אתמול. אז היא, אחרי שהיא ראתה את זה, היא עברה למקום שלא יודעים. אבל זה לא יודע של נפרדות. אני הסברתי לך כמה פעמים, הסברתי לך על הזמן, על הסיבת הוצאה. פרספקטיבה אחת אומרת שזה המשך, פרספקטיבה אחת אומרת שזה נוצר, פרספקטיבה אחת אומרת שהם אחד, נכון? עכשיו תסתכלי. נגיד שאת זוכרת, איך קוראים לך, נניח. פרספקטיבה אחת אומרת, למה אני זוכרת את זה? כי ככה קראו לי במתי שנולדתי. פרספקטיבה אחרת אומרת, למה ככה קוראים לי? כי עכשיו נוצר לי הזיכרון הזה. ואת, אחרי שראית את הסרט, עברת לפרספקטיבה שאומרת, עכשיו נוצר לי הזיכרון הזה. אבל מה הפרספקטיבה השלישית אומרת? ששניהם ביחד. תראה, זה שזה תוצאה, סיבת תוצאה, אני לא יכול לשכוח את זה, אני חי את זה ביומיום. כן, כן, אבל אחרי שראית את הסרט, זה העביר אותך לחוויה, לא של אחדות, זה העביר אותך לחוויה, זה כאילו אחדות, אבל זה נפרדות אחרת. אם פעם היית פתוחה שזה המשך, עכשיו היית בחוויה שזה חדש. לא, אני לא יודעת. בסדר, בסדר.
אז אוקיי, גם אם אמרת אני לא יודעת אם זה חדש או המשך, אבל עדיין את לא יכולת לחשוב שזה גם וגם בו זמנית אותו אחד. אמרת, או שזה המשך, או שזה עכשיו נוצר. את לא יכולה להגיד רגע, זה גם עכשיו נוצר וזה גם המשך. מבינה? אז באחדות הגדולה יותר, יש לך את שניהם. אתה גם אומר זה טוב וזה רע, וגם אתה בא אחד. זה, הבנו את זה? אני פה ישבות גם משהו מסוים על זה. זה ממש סיפור. כשאני אומר שאני יודע שאני לא יודע, נכון? שאלה אם בסוף, כמו שאמרת בחוויה, אני יודע שאין. אני יודע שאין הבדל בין שום דבר? השאלה היא... אתה תשים לב למילה הראשונה שלך. איך המשפט מתחיל? אני? אני. לא, לא. לדוגמה, כבר. אבל אמרת, אני יודע. תראה. מבחינתך בסוף, בתודעה, יש הבדל בין לדעת ללא לדעת? לא. כאילו, ההבנה שאם אני יודע או לא יודע. תבין, זה משהו שאנחנו מנסים להסביר דבר מפה. כן. בסדר? כי בסוף, כל מה שאנחנו לא נגדיר זה לא נכון. כי אם בסוף נגיד ואין לך הבדל, אז אתה עוד פעם הבעיה. אם נגיד ויש לך הבדל, אז אתה עוד פעם הבעיה. ואם נגיד ואתה לא מבדיל, אז אתה גם... איך שלא נגדיר את זה בסוף זה בעיה. כי בסוף זה מוגדות לא מוגדר. לא, אני חשבתי, אבל אני חשבתי שהוא היה עליתי פה על איזה משהו שכל לעזור לי. שאם אני אומר, אני אומר שאני יודע, כאילו, אתה אומר, בסוף אין לי את ההבדל בין... תסתכל, אני אסביר לך משהו. זה לא משנה מה אתה אומר. זה משנה איפה אתה נמצא. כן. יש בן אדם, שאני שואל אותו מה זה, אומר, לא יודע. ויש בן אדם שהוא חכם והוא יודע שהוא לא יודע. עכשיו, נגיד שאני אשאל אותך בסוף, יש משמעות לחיים? עכשיו, אתה יכול לתת לי תשובה? לא יודע. אם אנחנו נלך לרב, הוא גם נגיד אנחנו לא יודעים, נכון? אבל כשהוא אומר אנחנו לא יודעים, הוא בעצם מתכוון להגיד, אני למדתי וזה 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 וזה, והגעתי למסקנה שאנחנו לא יודעים, נכון? כן. גם הוא יגיד שאנחנו לא יודעים, אבל הוא יגיד שאנחנו לא יודעים מתוך מקום של ידיעה. כן. אבל יש בן אדם שכשאתה שואל אותו את השאלה, הוא לא יודע מה שאלת. זה הסימן לדעת, האם הבנת את השאלה או לא? זה לא מוגדר. אתה רוצה את הסימן לדעת אם אתה בלא יודע, תבדוק אם הבנת את השאלה. אם הבנת את השאלה, אתה עדיין ביודע. כתוב את זה בספר. אבל אז אתה עדיין יודע משהו, לא משנה, בעיקרון, תקשיב, נגיד שמישהו עכשיו שואל אותך מה תכלית החיים, ואתה אומר, לא יודע. אבל את השאלה הבנת? כן. אז אתה עדיין לא בלא יודע. בלא יודע המוחלט, אתה גם לא מבין את השאלה. אני לא מצליח לחבר. אתה צריך לא להביא את השאלה? בסוף אתה צריך להיות משוחרר מכל האחיזות. נניח, וגם זה אחיזות. בין האחדות לבין הנפרדות. אותם, אתה לא מצליח. בין האחדות לבין הנפרדות, לא שנגדיר. מה איתו? זאת אומרת, הלא יודע והיודע. איך אני כאילו בלא יודע יש כלום? זאת אומרת שאני לא קיים בכלל. ואז אני יודע. כאילו, ואז אני בכלל לא כאילו... זאת אומרת, אם אני מת, אז זה לא משנה, אם יש פה שום חם, זה אותו דבר. אני לא פה בכלל. אז אין לי שום דבר. אבל אני חי. ואני גם צריך לדעת את זה, כי לראות את זה, לחוות את זה, לחשוב על זה. מה אתה שואל? אני שואל איך אני, כאילו, מחבר, אני לא יודע, כאילו,